טוב, אז ערב טוב. נתחיל מחדש את ספר אורות על ההתחלה. ארץ ישראל. שהכותרת ארץ ישראל, בניגוד מה שחושבים, זה לא השם של הארץ, כי כך היא נקראת, אבל זה סמיכות. זה ארץ של ישראל. וחשוב לומר, כי כל הנידון פה זה הקשר בין עם ישראל לארץ ישראל. נתחיל. ארץ ישראל איננה דבר חיצוני, קניין חיצוני לאומה, רק בתור אמצעי למטרה של ההתאגדות הכללית והחזקת קיומה החומרי או אפילו הרוחני. אז מה יש לנו כאן? מה הבנתם? ארץ ישראל היא חלק מהותי באומה, זה לא סתם... הוא לא אמר כן. הוא פסל את האופציה השנייה. אז תגיד קודם כל מה לא. מה לא? ארץ ישראל לא דבר חיצוני לאומה. מה זה דבר חיצוני? זה המקום שאנחנו מגיעים אליו להתאגד. זה לא המקום שכולם פה פשוט, אז פה זה יקרה. אנחנו לא פה כדי להתקיים גשמית, שיהיה לנו מדינה שתגן עלינו, ואנחנו גם לא פה כדי לקיים פה את התורה. אנחנו פה בצורה מהותית יותר, זה משהו סגולי, זה לא אורחני או גשמי. מה ההבדל בין... קניין חיצוני לחטיבה עצמודית קשורה בקשר חיים עם האומה. קניין חיצוני אתה יכול לאבד אותו. קניין חיצוני הוא תלוי. תן לי דוגמה אחרת. קניין חיצוני הוא תלוי. ברגע שנעלם הקשר הזה, אם פתאום כבר לא יהיה, נגיד, בעניין גשמי, אם פתאום לא ישנא אותנו בעולם, לא נצטרך את ארץ ישראל, נגיד, בעניין גשמי. ואם בעניין רוחני... תן לי דוגמה. דוגמה אחרת. לקשר, מה שנקרא קשר אמצעי וקשר מהותי. קשר אינסטרומנטלי או קשר מהותי. קשר אמצעי, אולי אני צריך את המזגן כי חם פה. ברגע שיהיה בוקר אני לא אצטרך את המזגן. עכשיו קשר מהותי זה לדוגמה. עם מה יש קשר מהותי בחיים? עם ילדים. אוויר, לא? אוויר, חיים, אשתך, ילדים. זה לא דבר בחלוף. מבין? אז עוד פעם. אז כדי להבין הרבה דברים גדולים בעולם, כדי להבינם, מתחיל קודם כל בשלילה. כמו אם אני אשאל אותך, מה זה שבת? אתה יכול להגדיר לי באופן חיובי מה זה שבת? באופן מה? באופן חיובי מה זה שבת. התורה הגדירה אותו באופן שלילי. שבת זה לא, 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 מיליארדים של לא. שבת אולי זה... המתת מלאכות, זה כל מלאכה, יש קצת דברים שהם כן. תולדות, זה כל תולדות, יש לה גזרות, זה תקנות, זה דמי רבנן, הכל אסור. יש קצת דברים שהם כן. מה? אם יקרה לשבת, צריך להתענג לשבת. זה לא הגדרת השבת, זה איך עליך להתנהג. אז כשאתה שולל, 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 מתחיל להצטער אצלך פחות או יותר מה זה כן. אז קודם כל שתבין שזה, כל מה שאתה מכיר זה לא. תשלול לחלוטין. כל ענייני שבעת ימי, ששת ימי השבוע, ענייני העולם הזה, לא, לא, לא. אז אולי יש לך סיכוי להבין מה זה כן. אז כדאי לגבי ארץ ישראל. קודם כל בוא נשלול. בסדר? ארץ ישראל איננה דבר חיצוני. אז אני מסביר מה זה חיצוני. קניין חיצוני לאומה רק בתור אמצעי. לא משום פנים ואופן, ארץ ישראל איננה אמצעי לשום דבר. כל יחס של ישראל כאמצעי הוא יחס פסול ויחס מחלל. כאילו תאמר, למה אני מתחתן? כדי שאשתי תחבש את הבגדים. אז תקנה מוכנה לכביסה. אתה יודע? אז זה לא אמצעי למטרה של התאגדות הכללית. צריך איזשהו מקום שאנחנו נתאסף לו. איפה נחיה? כמו שיש לך איזה קונצפט עסקי, לא יודע, רוצה לייצר איזה מוצר מסוים, לא, עבור זה צריך מפעל. נו, איפה המפעל יהיה? בחלל? נותן לי איזה קרקע. אז זה לא זה. זה התאגדות הכללית, והחזקת קיומה החומרי, כי ניסינו בכל מקום, השמידו אותנו, זחקו אותנו, אז צריך איזה מקצת בטוח, שזה בדיוק הגדרת הציונות החילונית. או אפילו הרוחני, יש שאומרו, תהיה בחוץ לארץ, אתה מסתובב עם כיפה, אתה יכול לתת מכות, הולך לציון לך לתת מכות, פה אתה יכול לעשות כיפה וציציות ולהתפלל ושיעורים, כיף לחיות פה, יש יהדות, יש אינפלציה של שיעורים ושל...
ושירותי דת. כל יחס כזה ביחס אל ישראל הוא יחס מחלל. שכאילו תומע, והמורה אומר את השטות הזו, שטוב שבת, כי זה מגבש את המשפחה, וזה בשולחן, ונחמד, וכו'. יחס מחלל. שבת יש לה ערך עצמי, וזה נכון שיש תופעות לוואי חיוביות, אבל זה רק תופעות לוואי, זה לא המהות. וזה נכון שארץ ישראל, היא בסופו של חשבון מקום, לבית, היא מגינה עלינו, ראינו, שזה המקום הכי מובטח לעם ישראל מבחינה ביטחונית, מאשר 2,000 שנות גלות. וזה נכון שפה זה נוח לקיים דת ומצוות, תורה ומצוות, אבל זה תופעות לוואי. ואם זאת ההסתכלות שלך על ארץ ישראל, הרי אפשר להחליף. זאת אומרת, אם פה קשה לקיים דת, אז נגור באוגנדה. ואם פה יש בעיה ביטחונית, אז נגור על זה אי בים התיכון הזה. אז מה הכוונה של יש גמרא שאומרת ש... זוכר בדיוק את המילים, אבל שעדיף ללמוד כאילו תורה בארץ ישראל מאשר בחוץ לארץ. זאת אומרת, מי שאומר תורה בחוץ לארץ, כתוב, אין לך ביטול תורה גדול מזה שישראל גלו במקומה. לא רק צריך ללמוד, זה ביטול תורה. אין כתורת ארץ ישראל שמר עזב הארץ האי טוב. זה מה שאתה מחפש? כל זה נכון, אבל זה תופעות לוואי. מכיוון שיש קשר מהותי בינינו לבין ארץ ישראל, לכן הכל מצליח. גם התורה שלו מצליחה, גם התפילה שלו מצליחה, גם הכלכלה וגם הביטחון, הכל מצליח. אבל זה לא הקשר. עכשיו הוא הולך להסביר מה הוא כן הקשר. ארץ ישראל היא חטיבה עצמותית, קודם כל. יש לה ערך עצמי, היא של עצמה. היא לא אמצעי ושום דבר. קשורה בקשר חיים עם האומה. מה זה קשר חיים עם האומה? כמו שאתה קשור בקשר חיים עם אשתך. כלומר, לפני שהייתם פה בכדור הארץ, הייתה נשמה אחת במרומים, והתפצלה פה לשני גופות. והנה נפגשתם חזרה, הפעם היא עצם העצמי. אותה נשמה, המחיה את האומה לדורותיה, מה שנקרא כנסת ישראל, היא נמצאת בקרקע הקודש של ארץ ישראל. אותו דבר בדיוק. ואגב, כי זה לא הנושא פה, זה אותו דבר שנמצא גם בתורה. זה אותו כוח חיים מיוחד, שמחיה את האומה לדורותיו, הוא אותו כוח הנמצא בקרקע הקודש של ישראל, ואותו כוח הנמצא בתורה. אם תרצו באופן רציני לומר, אין שום הבדל, אבל באמת אין שום הבדל, בין יהודי אחד, בין גרגיר אחד של ארץ ישראל, לבין אות אחת של ספר התורה. זו אותה מציאות בדיוק שמופיעה בהופעות שונות. אותם חיים. זה קשר של חיים. חבוקה בסגולות פנימיות היא מציאותה. כלומר, אותם סגולות שיש לארץ ישראל, יש לעם ישראל. אלא מהי? שהסגולות האלו יוצאות לפועל רק שהן אחת עם השנייה. כלומר, עם ישראל בלא ארץ ישראל הוא חרב, וארץ ישראל ללא עם ישראל היא חרבה. וכן התורה בלי ארץ ישראל היא חרבה, וכן התורה בלי עם ישראל הוא חרב, וכן עם ישראל בלי התורה הוא חרב. יש קשר הדדי בין שלושת המרכיבים האלה. פה הוא לא מדבר על התורה, הוא ידבר על זה בספר אורות התורה. אבל כמו הנושא זה ארץ ישראל, אבל אני קצת מרחיב, שתבינו. חבוקה בסגולות פנימיות היא מציאותה. טוב, אם על זה מדובר, מתוך כך, אי אפשר לעמוד על התוכן של סגולת קדושת ארץ ישראל, ולהוציא לפועל את עומק חיבתה בשום השכלה רציונלית אנושית. זאת אומרת, אם זה דבר אמצעייתי, שאני מבין את התועלת, אז אני יכול להעריך, לשום את זה באופן שכלי. פה מדברים על זה מהות עליונה, שלית מחשבה תפיסה בר כלל. כלומר, השכל, שהוא הכלי הכי מפותח אצלנו, אין לו שום סיכוי להשיג את זה. כמו שאי אפשר להשיג את מהותה, את מהות נשמתה של כנסת ישראל, שהיא כן, היא כוללת כל בתוכה. אז איך אני אשיג את ארץ ישראל? הרי הכלי הכי מפותח שאני מכיר באדם, זה השכל, אז מה נותר? אז מה נקודת האחיזה שלי בארץ ישראל? ויותר מזה אומר, מכיוון שאני לא יכול להשיג את זה באופן רציונלי, אין שום סיכוי שתחבב את ארץ ישראל באופן הראוי לה.
אם זה מבוסס, על שכל. תסתכלו במילים. אגב, אני נודניק ואני דואש שתבינו את זה במילים, כי אחרת השיעור לא שווה כלום. אני חוזר וחוזר על זה כל הזמן. לתת הרצאה שמרחפת על פני הטקסט, זה לא שווה כלום. אתם תצאו עם כלום בידיים. צריך להגיע, לראות שכל מה שאני אומר כתוב במילים. ואז אני מבטיח לכם מניסיון, שאתם תדעו ללמוד אורות לבד. אם ככה, תנה, נראות את זה במילים. מתוך כך, עוד פעם, אי אפשר לעמוד על התוכן של סגולת קדושת ארץ חן, ולהוציא לפועל את עומק חיבתה, כלומר חיבה כלילה אפשר, אבל חיבה עמוקה ואמיתית ואותנטית, אין שום סיכוי. מה זה בחיבה אבל? יש מצווה לחבב את ארץ ישראל, לאהוב את ארץ ישראל. בשום השכלה רצונית אנושית. עכשיו כל ניסיון לתפוס את ערכה של ארץ ישראל באופן שכלי, נועד לכישלון. ומתוך כך החיבה כלפי ארץ ישראל תהיה גם רפואיה מאוד. אז מה כן? כי אם, כלומר אלא, ברוח השם של האומה בכלל. מה זה רוח השם? נבואה. אתה נביא? אתה נביא? אתה נביא? אז אין לנו סיכוי. הוא אמר, רק על פי נבואה אפשר לקלוט מה יהיה ארץ ישראל, ומתוך כך לחבב אותה באופן ראוי. ככה הוא כותב. כי אם ברוח השם. עכשיו תשימו לב, הוא אומר, על האומה בכללה. זאת אומרת, אתה לא נביא, אתה לא נביא ואני לא נביא. אבל האומה כולה היא כן נביאה. כלומר, הנבואה פסקה לפני כ-2000 שנה. פסקה מיחידים. אבל לעולם לא פסקה מהקולקטיב. יש אינטואיציה, לא נקרא לזה. אינטואיציה פנימית קולקטיבית שהיא סללות הדרך ההיסטורית שלה. מה קרה שלפני כ-200 שנה היהודים התחילו לזרום לארץ ישראל? איך זה קרה? היה מישהו שאמר, בואו לכאן. היה פה ושם כמה רבנים. היה אחר כך הרצל. וכי בכל חור הם הגיעו. והיה מדיה מפותח כמו היום, אינטרנט ובילים ווואטסאפ וכו'. כלום. עכשיו שישלח מכתב, חכה שואל, שיגיע. פתאום, מכל קצוות תבל, מתחילים לזרום יהודים לארץ ישראל. מי אמר להם לבוא? ריבונו של עולם אמר להם לבוא. ואיך הוא דיבר איתם? יש לו מסלול. הנשמה. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו מתוך נשמתנו הכללית. ופתאום אנחנו מתעוררים. יש הרבה דברים שקרו בצורה כזו. למשל, מי קבע שרבי יוסף קארו הוא הפוסק עבור הספרדים? היה איזה רפרנדום, משאליו, בוא, תעמדו בשורה, אנחנו נבחר. לא. ככה התקבל. מי קבע שהמשנה ברורה, הוא הפוסק לכל האשכנזים? איך? למה? אחרי הרמ"א, מי שמפרש ופוסק בסופו של חשבון, זה משנה ברורה. למה? למה הוא? מי קבע את זה? איך זה יצא לפועל? הרי הוא לא כתב על כל חלקי שולחן ערוך. יש ארוך השולחן, ארבע חלקי שולחן ערוך, עם שפה הרבה יותר רהוטה וצחה, כמו לשון הרמב"ן כמעט. הוא היה פוסק. בשבוע היה ראש ישיבה. אז למה הוא? ככה כשהוא קבע. אז מאיפה אנחנו יודעים? החלטנו. הרגשנו. ונהרנו אחרי זה. רוח השם. כל המסלול ההיסטורי שלנו הוא נעשה כתוצאה מאותה רוח השם. עכשיו, אותו רוח השם שאומר לנו להגיע לארץ ישראל, ואנחנו קולטים אותו בנשמתנו, עכשיו זה לא באחד מכוחות הנפש, של שכל, רגש ודמיון, אלא בכוליותה של הנפש, שזה העניין של הרוח הקודש והנבואה, רק הוא מסוגל לתפוס את ערכה של ארץ ישראל. שנמצא בכל אחד ואחד איתנו, אותו רוח השם. ואחרי שהוא קולט, הוא גם יודע להביע את זה רגשית. בתור חיבה? חיבה.
למשל, תשאל ילד קטן, בן 4-3, מי האישה הכי יפה בעולם? אמא. מה זה אמא? תסתכל, מה הכי יפה בעולם? יש יותר יפות. אתה לא מבין כלום, אמא הכי יפה שבעולם. אז אתה רואה ישראלי פשוט, נוסע לכביש, מגיע לדבריה, רואה את הכנרת, אוי כנרת שלי. יפה מאוד הכנרת, נכון? מלאיב, הלב מבטיט כל פעם שעוברים לידה. נו, סך הכל, זה אגם נחמד. יש אגמים הרבה יותר מרהיבים בעולם כולו. מה אכפת לי, זה לא אמא שלי. פה זה אמא שלי. קשר של חיים. אז אצל אנשים פשוטים, תכף אנחנו נראה את זה בהמשך, אותה קליטה נשמתית של קדושת ארץ ישראל, היא מובעת באופן רגשי פשוט פסטורלי, שאני אוהב את הנוף. אצל אנשים גדולים, יותר מזה. תכף נראה מה ההבדל. ושום השכלה רציונלית אנושית, כי אם ברוח השם אשר לאומה בכללה. בהטבעה הטבעית הרוחנית אשר בנשמת ישראל, מה זה ההטבעה הטבעית הרוחנית? זאת אומרת, יש הטבע הנשמתי של עם ישראל, שהיא ששולחת את קוויה בצבעים טבעיים בכל האורחות של ההרגשה הבריאה. ומזרחת היא את זריחתה העליונה, על פי אותה מידה של רוח הקדושה העליונה, הממלאת חיים ונוע מיליון, את לבב קדושי הרעיון ועמוקי המחשבה היסודית. כלומר, אותה רוח השם, שזה נבואה קולקטיבית, היא משדרת את כל פרטי האומה. כל אחד קולט כמדרגתו, איש אחר עד שקולט רק ברמת הרגש, אחד ברמת השכל. אחד ברמות עוד יותר עליונות. אז זה מה שאומר פה, תסתכלו. בהדבעה הטבעית, שהיא, מזה היא, רוח השם, שולחת את קוויה בצבעים טבעיים, בכל אורחות של הרגשה הבריאה, כלומר האהבה וההתרגשות כלפי הנוף המרהיב של ארץ ישראל. ומזרחתי, וגם היא זרוחת, אבל הפעם בזריחה עליונה, ולא להמון הפשוט, על פי אותה עמידה של רוח הקדושה העליונה, הממלאת חיים ונוע מיליון, זה לבב קדושה הרעיון העליון. ועמוקי המחשבה הישראלית. אני אתן לכם משל אתם תבינו. לומר, אני שולח לך באימייל סרטון. אתה קולט אותו במחשב. אבל המחשב שלך אין תוכנה שיודעת לקרוא סרטים. אלא רק לשמוע צלילים. אתה תקלוט את הסרטון, תפעיל אותו, לא תראה תמונות. אני שלחתי סרטון עם תמונות בפסקול, ואתה שומע רק את הפסקול. כי אין לך כלי קיבול ראוי לפענח את המסר. ואם גם את זה אין לך, יש לך רק תוכנו, אין לך תוכנה בכלל לא לקריאת סרטים ולא לשמיעת מוזיקה. מופיע לך על מסך כל מיני אותיות מוזרות. אותו דבר, הקרוא שולח מסר. והנשמה הישראלית קולטת אותו. עכשיו זה מועבר לכל פרט ופרט של האומה. תלוי איזה תוכנה יש לו בבטן. אם הוא אדם פשוט, הוא שומע את המוזיקה היפה של של המסר, אבל הוא מתאהב בנוף המרהיב של ארץ ישראל. אם הוא אדם קדוש עליון ועמוקי המחשבה הישראלית, הוא גם מבין בדיוק מה הוא אומר. במילים ברורות, הוא מסוגל לכתוב ספר שלם על זה. אורות. אבל זה אותו מסר. זה לא מסר לאלו ומסר לאלו. רק שהוא שולח את אותו מסר. זה קולט בצורה כזו, זה קולט בצורה כזו. תכף אני אתן לך המחשה, תבין. כן. אבל אומר שבגלל שהחיבור הוא טבעי בין עם ישראל לארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא גורם לפעמים גם לעלות לארץ דברים שנראים טבעיים, כאילו, בסיבות שנראות טבעיים. כן, וכל אחד ייתן לעצמו הסברה. וכמניין היהודים הקיימים בארץ, כך מעניין ההסברות למה הם בארץ. כל אחד ממציא לעצמו אידיאולוגיה. כי צריך ביטחון, כי יש סוף יפה, כי אפשר לעשות כסף, כל אחד מסביר לעצמו, אבל זאת לא הסיבה. הסיבה שנשמתו נמשכה לקדושת ארץ ישראל. עכשיו הוא צריך לתרץ לעצמו, לפי הבנתו. אני רוצה לענות לך, איך קוראים לך? יעקב. שמעתם פעם על
האנקדוטה הזאת של הנבואה של הרב ציודה, או שזה חדש עבורכם? במרכז הרב נהגו כל שנה באבי יח לעשות מסיבה גדולה, לראות יום עצמאות. ואז רבנים מדברים, ותמיד הרב ציודה נהג לדבר בסוף. נתן לכל הרבנים לדבר, ותמיד הוא דיבר בסוף, הוא גם נימק זאת, שאם נאמרו פה ושם אי אלו אידיוקים, הוא ימתקן. טוב, בשנת תשכז, אייה תשכז, מסיבה במרכז הרב כרגיל. ואז הרב ציודה מתחיל לדבר, מתחיל להעביר שיעור רגיל, פתאום באמצע השיעור, מתחיל להתפרץ לדמעות, וצעקות ושאגות אריה. הוא צועק, איפה חברון שלנו? כי אנחנו שוכחים את זה. איפה שכם שלנו? איפה זה שלנו? כל הערים האלו כידוע לא היו בידינו אז. כי ב-48 ויתרו על רוב רובה של ארץ ישראל. הסתפקנו באיזה רצועה קטנה לאורך החוף. כל יהודה ושומרון, ירושלים, גולן, כל זה לא היה בידינו. הוא צועק ובוכה וצועק. זה מוקלט כל זה, אתם יכולים לחפש אפילו ביוטיוב. טוב, אז למחרת אמרו לו, מה קרה לך? לא יודע, נדברתי, נפעל. כל השם, דיבר מתור כל. טוב, לא הבינו מה זה. אחרי כמה זמן פרצת מלחמת ששת הימים, אנחנו משחררים את כל הערים האלה. עכשיו, מה שאנחנו לא יודעים, שבאותה שנה, באותו יום, באותם רגעים בדיוק, בבנייני אומה, גם הייתה מסיבה. בסגנון אחר, כי זה לא בחור ישיבות שם. נחמד כזה, מסיבה. ולראשונה, על ה... כמה לשיר שכחתי את השם שלה, זמרת, שזה פעם, לא, זה לא היא בעצמה שעה. זה זמרת שבמקרה קלטו אותה באיזה תחרות, ביקשו שהיא תשיר, תשיר ירושלים של זהב. שיפעים את כל הלבבות עד עצם היום הזה. זה אותו רוח השם שאצל עמוקי המחשבה הישראלית יודעים בדיוק מה זה. אצל אחרים זה בא לידי ביטוי פתאום בשירה, ברגש. ימין לא ידע למה ישרה את זה, ולמה דווקא עכשיו, ולמה כולם התחגשו וביקשו שתשיר עוד פעם. עם ישראל קלט את הנבואה הזאת. שעוד אותו אתם הולכים לשחרר את המקומות האלה. וככה זה כל מהלך הציונות. יש יהודי במרוקו, אחד בקנדה, אחד בגרח, בשוויץ. פתאום, מה? לא יודע, סוגר את המזוודות, עולה לארץ. הוא לא ידע למה. כל מי שעלה לארץ אתכם זה ככה. אחר כך הוא צריך להסביר לעצמו, כן, היה מישהו הסביר לי וכו'. תירוצים. השכינה שמושכת את בני הביתה. אתה יודע? תסתכלו שוב במילים, שתדעו, שחזר אחר כך, שהיא, מזה היא? רוח השם. שולחת את קוויה, כמו שמש ששולח קרניים, בצבעים טבעיים בכל הולכות של הרגשה הבריאה. זו אהבה הפסטורלית של הנוף הארץ ישראלי, שבא לידי ביטוי בכל השירי ארץ ישראל היפה של פעם וכולי. ומזרחתי, וגם היא עכשיו היא מזרחת בצורה אחרת. את זריחתה העליונה הפעם, ולא הפשוטה ההמונית שבא לידי ביטוי רק ברגש ואהבת הנוף. את זריחתה העליונה, על פי אותה המידה, זאת אומרת, יחסית לכלי הקיבול, שיש לו מידה כזאת של רוח הקדושה העליונה, שאותה רוח הקדושה העליונה ממלאת חיים ונועם עליון את לבב קדושי הרעיון ועמוקי המחשבה הישראלית. אז עכשיו זה ברור? כן? מובן במילים? אז עמוקי המחשבה הישראלית זה כאילו גובר על החיים האחרונים. זה הצדיקים, זה תלמידי חכמים עצומים, שמבינים בדיוק מה שהם אומר עכשיו. ואז הוא מסוגל לתרגם את זה במילים, זאת אומרת, מה שכתוב פה זה מה שמורגש בלב של כל אדם שחי בארץ ישראל, אבל הוא לא יודע להגיד את זה במילים. הרב קוק לא מחדש כלום, אתם צריכים להבין, הוא לא מנסה לדחוף דברים. הכישרון האדיר שלו, הרוח קודשי, זה לכתוב במילים מה שעם ישראל חי. כי הוא קדושי המחשבה בכל העניין. יש עולם שאתה חי, אתה לא יודע להגיד את זה במילים. אין לך ניב. הוא יש לו ניב, כמו נביא, הוא יודע לדבר. הוא יודע לקלוט ולפענח
את הקשר החיים הזה ולתרגם אותו במילים, ברעיונות וכו'. עכשיו, ממשיכים. המחשבה על דבר ארץ ישראל, שהיא רק ערך חיצוני כדי העמדת אגודת האומה, זאת אומרת מה ששאלנו בתחילת הפסקה, והרבה חושבים כך, שאנחנו צריכים איזה פיסת ארץ כדי לחיות בה, אפילו כשהיא באה כדי לבצר על ידה את הרעיון היהדותי בגולה, כדי לשמור את צביונו ולאמץ את האמונה והיראה והחיזוק של המצוות המעשיות בצורה הגונה, אין לה פרי הראוי לקיום. מה הוא אמר כאן? אז קודם כל זאת המחשבה הרווחת עד עצם היום הזה, שתדעו לכם. 99% מהיהודים היושבים בציון, שתשאל אותם למה צריך לישראל, ניסינו, זה נגמר בשואה. עובדה, כל ראשי הממשלות שמגיעות לפה, מגיעים לפה לביקור, איפה מביאים אותם? לא, קודם כל יד ושם. זה הנימוק, למה אנחנו צריכים מדינה, אחרת אנחנו נהיה באושוויץ. זאת התפיסה. זאת טעות. טעות חמורה מאוד. ומכאן מגיעים לקטסטרופה, כך לוותר על חלקים של ארץ ישראל. אם זה אמצעי. אז אם האמצעי הזה לא מספק את המטרה שלמענו נועד, כלומר ביטחון. יוצאים מארץ. זורק אותו. יוצאים מארץ. לא, אני מבטר. אז יוצאים מגוש קטיף. הוא אומר, איך נעשים 2 מיליון ערבים? יוצאים מגוש קטיף. ואז עכשיו, אנשים רואים את התוצאה. יצאנו מגוש קטיף. הנה, זה עלה לנו ב-1400 הרוגים, ונוסף לכמה אלפים שהם מתו בכל התקופה, נהרגו בכל התקופה הזאת. נו, אתם רואים, אמרנו לכם. אז אתה מוסיף חטא על פשע. בגלל שלא הבנת מה היא ערכה של ארץ ישראל, אתה בתור יהודי לומד תורה וקורא לעצמך רב ועוד מעיז בחוצפתך לקרוא לעצמך תלמיד של הרב קוק. אתה עוד אומר את אותה שטות. אתם רואים? יצאנו מגוש קטיף, זה גרם הרוגים. כלומר, ארץ ישראל היא אמצעי לביטחון. ואתה ממשיך לחלל קדושתה של ארץ ישראל. עכשיו, זה נכון שזה גורם את הדבר הזה. כתופעת לוואי, כי ודאי, כשאתה לא עושה רצון השם, הכל מתפקשש, כי אתה נוגד את הטבעיות שלך. אבל זאת לא הסיבה חלילה, כי זה קשר של חיים. צריך להבין, בוא ניתן לך, אני רוצה להכניס לכם לפני שנמשיך את הפסקה. בוא נאמר שאתה גר באיזה בית עם 6 חדרים, ויש שכן ממול שמבלבל לך את המוח הזה, מציא וזה מפשר לך את הגלגלים, משגע לך את השכל. יום אחד הוא אומר לך, תראה, אני מוכן לעשות סולחה. טוב, בוא נשמע. מה אתה מציע? תן לי חדר אחד של הדירה שלך, ואני מפשיק את הג'אז. באמת זה חוצפה שאני מכיר אותה, נכון? אבל לפעמים אומרים, עדיף להיות חכם ולא להיות צודק. מה עדיף עכשיו? הוא לא יעזוב אותי השכן הזה. הוא חי, הוא בן 50, הוא לא יודע, בן 30, הוא יחיה, בן 120. 70 שנה אני אוכל את הבמומוח שלו. זה לא צודק, זה עוול. אבל אולי כדאי. תן לו חדר אחד, מי נשקט לכל החיים. יש איזה רציונל בדבר הזה. אבל הוא יגיד לך, תשמע, אני מוכן לחתום איתך הסכם. אתה כל יום נותן לי את אשתך 5 דקות. ואני לא מפסיק להציק לך. שום בלי מופן, על החיים ועל המוות. אני יוצא למלחמה, זה... כי זה קשר של חיים. בית זה נחמד, אבל זה אמצעי, זה לא מטרה בית. זה לא קשר מהותי. רק כדי להסתתר מגשם ושמש, זה הכל. צריך איזה קופסה להיות, אז זה בית. אז עדיין קופסה של 5 חדרים, מאשר 6 חדרים שגיהנום, אז זה בטר. שאתם צריכים להבין, לפי האידיאולוגיה הציונית החילונית, שהיא הרווחת עד עצם היום הזה, ב... 99% מהמוחות של הישראלים מביא בציון, כולל הדתיים עם כיפות סרוגות על הראש. ארץ ישראל זה אמצעי ביטחון. ואם זה לא מספק את הסחורה, אם אדרבה, בגלל ארץ ישראל יש לי חוסר ביטחון, נוותר. אז מה, בגלל 8,000 אנשים נחמדים, מתלהבים וכו' בגוש קטיף, אנחנו נמשיך לסבול?
לפעמים דין רודף. לסלק אותם מפה, ויהיה לנו שקט. אתם צריכים להבין שזה עקבי לחלוטין. יש אמרו בוגד, לא בגידה ולא כלום. זה עקבי לחלוטין לפי שיטתם המעוותת. ולכן, אסור להיכנס למגרש הזה המטומטם ולהגיד, לא, זה יסכן את הביטחון. ומי, אתה מר ביטחון יותר טוב ממנו? הוא מר ביטחון. לא, אתה אמר, אני יודע שזה מאוד מצוי אצל ישראלים, להתווכח עם כולם. אין לי רופא, אתה מבין את הכל מרופא, כולם פה רמטכ"לים, כולם רופאים, כולם רופאים. קיצור, אז נזמין איש ביטחון, הוא יכריע. ככה הרב עובדיה יוסף נהג, כי גם הוא לא מבין את החייר של ארץ ישראל. גם הוא חושב ככה. ולכן, הוא קרא את אנשי הביטחון. אז לפני זה, בהסכם אוסלו, שכנעו אותו שזה טוב לביטחון. אז הוא היה בעד. אחר כך לגבי גוש קטיף, ניסו לבלף לו שזה טוב לביטחון. אחר כך הוא שמע גנרלים אחרים, הוא השתכנע מהם יותר, ואז הוא פסק שלא. כי כל נקודת ההבנה היא האם זה מספק ביטחון או לא מספק ביטחון. והוא הביא בשיטתו, כי גם הוא לא מבין באורות. בסדר? אז את כל זה הרב הלשלון. קשר של חיים. זה לא אמצעי לשום דבר, לא לביטחון ולא לדעת ולא לתרבות ולא שום דבר. כמו שאשתך היא לא אמצעי לשום דבר, חלילה שתתרס יש רק אמצעי. יגמר מהר מאוד. אז הוא אומר ככה, המחשבה על דבר ארץ ישראל, שהיא רק ערך חיצוני, כלומר אמצעי למטרה אחרת, הנה כדי עמדת אגודת האומה. עכשיו מה הוא אומר כשהוא אומר את זה? אפילו כשהיא באה כדי לבצר על ידה את הרעיון היהדותי בגולה. למי הוא רומז פה? לרב שלשון רפאל איכש, שהוא הציל את יהדות גרמניה בהתבוללות שמה וחיזק את הקהילה, דירת שמיים וכו'. ואז התחיל הרעיון הציוני להתפשט יותר ויותר. הרבה רבנים גם, הרבה פעמים פנו אליו שגם הוא השתתף במהלך. הוא לא ענה, לא ענה, לא ענה, לא ענה. אחת הפעמים ששלחו לו מכתבים חובבי ציון, חיים גדולים שתמכו בציונות, בסוף זה הרגיז אותו שכל כך פעמים מנג'זים לו, הוא ענה לאחד מהם. ידע כבודו, שמה שכבודו מחשיב למצווה גדולה, אני מחשיב לעוון לא קטן. עלייה לארץ. שמה היה הנימוק שלו? תלו לארץ ישראל התקלקלו, כי הוא ידע מה הייתה מציאות פה. ומה הייתה האסטרטגיה ההסברתית שלו? מה זה ארץ ישראל? מקום לחיות בו. זאת אומרת, הוא ימעיט בערכה של ארץ ישראל, בעיני השומעי לקרוא, כפי שזה היה מוסבר בציונות החילונית, מקום של ביטחון, כדי שלא יסיחו את דעתם. כי הוא אומר, תראה, אני עמל כל כך קשה להכניס בהם יראת שמיים ועדיקות במצוות וכו' וכו'. ובאים כל מיני אנשים ונסים למשוך אותם לאפיקים אחרים, ארץ ישראל, ארץ ישראל. אז הוא ארץ ישראל, תנו לי לבנות את הקהילה שלי בקיום מצוות, לימוד תורה וכו' וכו'. אז הוא חשב לתומו ממש, בכנות, איך אני אחזק את היהדות בחוץ לארץ בכך שאני אעמיד את ארץ ישראל כאמצעי למטרה של ההתאבדות. זה לא ערך עליון, זה סך הכל אמצעי. מה זה יחזק את היהדות? בא הרב, אומר, קודם כל זה שקר וחשף, אבל בית גם זה לא תצלח. אם זה הנימוק שלך כדי לחזק את היהדות, היהדות של כל הציבור שלך תתמוטט לחלוטין. תסתכלו במילים. המחשבה על דבר ארץ ישראל שהיא רק ערך חיצוני כדי עמדת אגודת האומה. שהיא שקר כמובן. אפילו כשהיא באה כדי לבצר על ידה את הרעיון היהדותי בגולה. לחזקתי רב שמיים כי הוא מצוות וכו', כפי שדגל רבשים של רפי אליכש. כדי לשמור את צביונו, לאמץ את האמונה והעירה והחיזוק של המצוות המעשיות בצורה אגונה, אלא הפרי הראוי לקיום. זה לא יצליח לדבר הזה. כי כל דבר שמבוסס על יסוד שקרי,
סופו להתמוטט. כי היסוד הזה, שעליו אתה בונה את כל התזה שלך לחיזוק היהדות, בעמתת ערכה של ישראל, הוא רעוע. בערך איתן הקודש של ישראל. זאת בגידה, זה חילול הקודש בחזרת ישראל. אתה באמת מעוניין לחזק את היהדות, אומר. האימוץ האמיתי של רעיון היהדות בגולה, הוא יבוא רק על ידי, רק מצד עומק שיקורו בארץ ישראל. ההפך. תחבר אותם לארץ ישראל. את היהדות של חול תפנה את המבט שלהם לארץ ישראל, לארץ הקודש. ומתקוות ארץ ישראל יקבל תמיד לכל תכונות המצביעות. עד רבה. וככה נהגו חזל ומלך כל הדורות. שנה הבא בירושלים וכו'. תמיד להיות מחובר לארץ הקודש. וזה מה שהחזיק אותנו. ביהדותנו. כמו שאתה בגמרא, פראי בנה בית המקדש הרבה פעמים. כן, הרבה דברים. ומנהגים. כן, המעלמה וגם... ומתקוות ארץ ישראל יקבל תמיד את התכונות העצמיות. מה מחזיק? מה נותן לנו עוד אורך רוח לא להתבולל? הנה, אוטוטות מגיעים. נכון, עכשיו זה קשה ויש פיתויים, אבל אוטוטות מגיעים לסוף, מגיעים לארץ ישראל. ציפיית הישועה היא כוח המעמיד של היהדות הגלותית. וזה מה שהחזיק את עם ישראל. שלשנה מה בירושלים. עכשיו זה קשה, זה נורא, ופוגרומים, ושואה וכולי, אבל אוטוטוט אנחנו נגיד לארץ ישראל. וזה מה שהחזיק אותם. ציפיית הישועה היא כוח המעמיד של יהדות הגלותית. ויהדות של ארץ ישראל היא הישועה עצמה. כלומר, מה זה ציפייה? איזה לשון זה? ציפייה לצפות. או לצפות או לצפות. צופה. צפור, הרב אומר, כאילו יש איזה תיאטרון, יש שחקנים על הבימה, ויש צופים, זה יהדות חוץ לארץ. הם צופים במתרחש בארץ ישראל. אבל הגאולה היא קורית, היא מתרחשת. הם רק צופים את הישוע. ואנחנו השחקנים של הישוע, מי שגר בארץ ישראל. אז מדי פעם מתרגשים, זורקים פרחים על השחקנים, שולחים צ'קים כדי להשקיף את המצפון. ולפעמים, מה קורה פה? כל ההיסטוריה מתרחשת שם. אני מחוץ למשחק. קופץ על הבמה. זה העולים. כל עולה, זאת התחושה של הפתעות. ההיסטוריה פה מתרחשת פה בארץ ישראל, ואני מחוץ למשחק. אני רק על תקן של צופה. אני רוצה להיות שחקן של ההיסטוריה. אז הם עולים לארץ ישראל. אגב, יש בעולת חייה, הוא מסביר את זה. לצפות, מצפים לישועה. אומר, לצפות זה כמו הצופה במגדל. זה הייתה במלואים. שמעת כבר? מה עוד? שיעור הלכת בעצם. אני נסה בהשתלה, אבל בתקופה שלי זה היה ככה, אתה עומד איזה מגדל בבסיס. מגדל בברזל. קור ימים מאחורי וחום בלתי נזמן בקיץ. ואתה סתם סוקר את הלוף, לראות אם משהו זז. ואין לך איזה מחברת, אתה רושך. 13-7 דקות, הוא קראת, הוא אומר, בואי, סלדה, אז יש לך איזה תפקיד די פסיבי כזה, אתה רק צופה וכותב. מה קורה אם פתאום מתקרבת איזו דיוויזיה של... חיילים סורים על הגבול שם בגולה. קח את היד ראשי, 15-36, דיוויזיה של חיילים מתקרבת, ואתה ממשיך לשבת שם. הרי אתה פושע. אם קורה דבר כזה, אתה צריך לרדת במגדל, וזה איק את כולם לצאת לקרב. אם אתה לא עושה את זה, מסתבר, רטרואקטיבית, כל מה שעשית, זה היה בלוף. אז כנ"ל, 2000 שנה, עם ישראל סוקר וסורק את הנוף, לא קורה כלום, הכל כפו. והנה עכשיו דברים מתחילים להפשיר, דברים לזיז, לזוז, מהפכות, משפרים, מלחמת העולם, ויהודים מתחילים לזרום לארץ ישראל וכו'. אתה ממשיך לצפות לישוע. תרד במגדל, ותעלה יחד, ותעלה יחד איתך את האנשים. אחרת מסבר למפרע שכל הציפייה שלך במשך 2000 שנה, היא לא הייתה שווה שום דבר. אז לצפות לגאולה יש לה שני מצבים. מצב פציבי, מצב אקטיבי כשזה מתרחש. אז בגלות הם מחכים, אבל פה לא מחכים, זה כבר קורה. עכשיו בגלות כשהם רואים שזה קורה,
אז אין שום הצדקה להישאר בה. אתה חייב לעלות. ואם אתה לא עולה, מה זה אומר? שאתה שקרן. אתה פשוט שקרן. כלומר, כל יום אתה אומר, ברוך אתה השם בונה מדינת ירושלים. ברוך אתה השם מקבל שנתך מישראל. ברוך אתה השם מחזיר שכינתו לציון. אז תראו, תארו לעצמכם, יש שם איזה יהודי מאוד אדוק במצוות בחוץ לארץ, ומתפלל ככה בכוונה עצומה. כל הברכות אמרתי עכשיו. עובר לידו איזה ישראלי כזה. לא כל כך דדי, אבל הוא מבין עברית לפחות. שומע, שומע ושומע. כך, במאות דולר, אני כרטיס, אלעל, צע. אתה מפחיר להתכוון. אתה ניצן. עכשיו לא אני אומר את זה, רבי יהודה לוי אומר את זה. אומר, אם כן, כל תפילותיך אינן אלה כדיבור התוכי וצפצוף הזרזיר. ככה אומר פה. ככה אומר המלך לחבר. אתה מדבר על ירושלים וכו', ואתה פה, ואתה עושה פה בספרד, תעלה. ברור? זה ברור הפסקה? כן. במילים? כן. יופי, למדנו מה שהיה. אז בוא נעשה להתכבד. על ידי ההתחחקות מהכרת הרזים, באה ההכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. מה זה התחחקות? הכרת הרזים. רזים בדרך כלל זה קבלה, פנימיות התורה. אז יש אנשים שמתחחקים, לא רוצים לראות את זה. נראה להם מיסטיים. במיוחד בעולם אשכנזי, שהם קיבלו תיק ברכיים, מאז שבתאי צבי שברשם יחכב, שהוא דיבר הרבה דברים מיסטיים, וזה גרם התמוטטות נוראה, אנשים האמינו לו ונפלו בפח וכו' וכו'. מאז מפחדים כל מה שיש בו ריח של פנימיות. לכן הרב צריך לתרוח קשה מאוד, כל פעם שהוא קורא ללמוד את פנימיות התורה, הוא שם מלא כפפות, מלא הקדמות, מלא הצבעות, הוא אשכנזי, הוא יודע למי הוא מדבר. עכשיו הוא ידבר הרב על הקטסטרופה שזה גורם, זה שלא לומדים את פנימיות התורה. רק אני רוצה להדגיש שכל מקום שהרב אומר שצריך ללמוד פנימיות התורה, הוא לא מתכוון שאנשים כמונו פשוטים, נפתח זוהר וכתבי אריזה. זה בשביל יחידי סגולה. למ? אחד פר מיליון, אחד פר מאה אלף, משהו כזה. הוא מתכוון שנלמד פנימיות תורה באופן מתורגם. כמו מוזרים, מהר"ל, מורה נבוכים, אורות בימי. באותם תכנים, רק בשפה נגישה. דברים שהיום מגדירים אותם מספרי אמונה, כאילו דברים שהיום... כן, מה שאנחנו קוראים היום לימודי אמונה, שזה מינוח שהרב צבי המציא. זה אולי קיים לפני, תחפש לכל הספקות התורנית, לא תמצא אף פעם את המילה הזאת לימודי אמונה. מי המציא? הרב צבי. כמו הרב קוק, הוא כמעט לא משתמש במילה הזאת. מסתכל בכל כתביו, הוא קורא לזה המדע העיוני, הוא קורא לזה יראת שמיים, חובות הלבבות, או... רזים. הפסודה הוא מוציא מילה יותר פשוטה, לימודי אמונה, שהיום יש בורה בפי כל, אבל היא לא סקנה המילה הזאת, זה כמה עשרות שנים. אז על ידי התחחקות מהכרת הרזים, באה ההכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. כלומר, אם אתה לא לומד פנימיות, אין סיכוי שתבין באמת מה זה ארץ ישראל. ואז אתה תיפול בפח של שלושת ההסברות האלו. או שזה אמצעי לביטחון, או שזה אמצעי לפיתוח התרבות המיוחדת שלנו, או שזה בשביל קיום דת בנוחות. זה כאן באופן מטושטש. עכשיו, יש מצב יותר נורא משל התחחקות, זה נקרא התנקחות. התחחקות, אתה אומר, תראה, זה חשוב וזה, אבל לא בשבילי. לא, אני בגלל אנשים מיוחדים, אני קטן, מי אני ומה אני. התנקחות זה לא תורה בכלל, זה המצאה. יש כאלו גם ישראל שחושבים שתורת הרזים זה המצאה אנושית, ואינם מבינים שזה נשמת דאורייתא, זה הצד הכי חשוב שבכל, וזה יובש טוטאלי. זה זלזול כאילו, מזלזלים בזה? לא, הם ממש מנסים להוכיח מדעית שזה המצאה של בן אדם. זה לא תורה מימי השמיים. על ידי ההתנקחות אל סוד השם,
נעשות הסגולות העליונות של עומק החיים האלוהיים לדברים תפלים, שאינם נכנסים בעומק הנשמה. את הדברים הכי יסודיים, עצם דברים, הופכים להיות דברים שוליים לחלוטין. וממנה יחסר הכוח היותר אדיר בנשמת האומה והיחיד, והגלות מוצאת היא חן מצד עצמותה. זאת אומרת, אנשים האלו, אין להם שום בעיה לחיות בגלות, צריכים מרגישים טוב בגלות, וזה מוצא חן אצלם בגלות. אם כל התורה כולה זה לשים פה קובייה, ולקרוא טקסטים, ולאכול כשר, ולהתבול במקווה, אז מה אכפת לי? אם אני בארץ ישראל, בניו יורק או בפריס, מה אכפת לי? גם בארץ ישראל, אם אני תחת שלטון בריטי, טורקי, מה זה משנה? הקובייה תשתנה. כי הם תופסים רק את הצד ההתנהגותי של התורה. הם לא מבינים שיש מגמות, יש אידיאל, יש היסטוריה לאומה הזו, יש לה ייעוד לאומה הזו. איפה זה כתוב? לא בשולחן ערוך. זה כתוב בספרי אמונה, זה כתוב בנבואה, וממשיכי הנבואה זה תורת הפנים. ממשיכי החוכמה זה הגמרא, הפשט. אבל הם מוחזים רק את הצד הפרגמטי-טכני של התורה. הם לוליינים לפעמים בצד הטכני. דיבורים במארצות, ממש, רמת גן, בענייני פנימיות. לא מבינים כלום. אבל הם לא מבינים בכלל, זאת אומרת, זה שיח חכשים. מה אתה מתאר? מתגלים במדינה, מצווה, מה זה קשור ליהדות כל השניות? יהדות זה קוביות פה, וזה זה, וזה שבת, וזה לולב. אז זה משנה, פה בארץ ישראל בלונדון. ואם פה לא נותן לנו לקיים תורה ומצוות בשקט, כי מחייבים אותנו להתגייס, אמר אחד מגדולי ישראל החרדים, אז נעבור לגור במדינה אחרת. עלינו שום קשר עם המקום הזה. אין קשר מהותי. באנו לפה כי חשבנו שאפשר ללמוד בשקט. עכשיו חוק גיוס וכו', הופ, ניקח כל התלמידים שלנו, זה לא חייב ללמוד. והוא הביא לחלוטין עם שיטתו. כי הוא לא מבין את ערכה של ארץ ישראל. זה מה שומע פה, תסתכלו. על ידי התעקרות אל סוד השם, נעשות הסגולות העליונות של עומק החיים האלוהיים, לדברים תפלים, שאלה נכנסים בעומק הנשמה. וממנה יחסר הכוח היותר אדיר בנשמת האומה ביחיד, והגלות מוצאת יחד מצד עצמותה. כי למשיג רק את השטח הגלוי, כלומר את ההלכה, את הטכניקה של התורה, לא יחסר שום דבר יסודי בחסרון הארץ והממלכה, בכל תוכני האומה בבניינה. למה היא נפקא מינה? מה אכפת לי? כן מדינה, לא מדינה. כן יהודה ושומרון, לא יהודה ושומרון. למה אתם רבים? מה, אתם עובדי עבודה זרה של גחקאות? ככה הם אומרים. מה, אתם קובויז? רצים על ג'בלאות? מה זה קשור ליהדות, כל השטויות? ויתרה מכך, אומר הרב, יסוד ציפיית הישועה הוא אצלו כמו ענף צדדי שאיננו יכול להתקשר עם עומק הכרת היהדות. מאמין במשיח? מתה מאמין במשיח. מאמין במשיח. מאמין במשיח. זהו. הנה, הנה להחיד, אני מאמין במשיח. כלומר, אין לו בעירה פנימית מתמדת לישועתם של ישראל, לישועת העולמים. זה לא מדבר עליו בכלל. בקיצור, בתפיסה שלו, הוא אדם חומרני מאוד. אבל חומרנות קשרה. אני אוהב לאכול, אני אוהב לשתות, אני אוהב מכונית יפה, אישה יפה, הכל אני אוהב. מה קשר? אז זה קשר למהדרין, מרשכת הבדז, בית של חסי מזוזר, אישה צריך קצת צנועה. יש טכניקה איך ליהנות מהחומר, אבל אין חזון. זה חיי יובש, זה חנק. ואנחנו רואים, וידעו זה דיוק להפך, זאת אומרת, כשאדם מגיע לבית דין של מעלה, אחת מהשאלות הנוקבות ששואלים אותו, ציפית לישון? אה, סליחה, שכחתי. צמידית כל החיים על הבנים. אם לא ציפית לישון, כלומר, אם זה לא היה תוכן העיקרי שלך בחיים, אתה מנותק מרבן השבוע. כן. אבל זה לא כמו, אבל זה לא כמו, בסדר של דבר, כאילו, בסוף באדם חילוני, אני לא עכשיו יוכיח אותו להגיד, תשאף לארץ ישראל וזה מהות והכל. קודם כל אני אגיד לו, קודם כל תעשי מזוזר, הכל. מי אמר? מיני אין לך שקרה צריך לנאום? כאילו, בסוף, כדי להתחזק מהכל, צריך דברים כאילו מוחשים. מי אמר? אני יודע שזאת האסכולה החרדית אומרת. איפה זה כתוב? אז איך מקרבים חילונים? אז בוא נשאל את חזן.
ברכות, פרק ב', משנה. מפני מה קדמה פרשת שמע לפרשת ויהיה עם שמוע? למה זה הסדר? למה חזר ככה כמות אחרי זה בקריאת שמע? משנה. שיקבל עליו אדם עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך מצוות. קודם כל עול מלכות שמיים. איזה עול מלכות שמיים? עול מלכות שמיים מה זה? יש ריבונו של עולם, ואני משוייך אליו. נכון. ומה הוא רוצה ריבונו של עולם? יש לו איזה אידיאל? אני משוייך לאידיאל. מזדהה עם אידיאל, מחושמל מאידיאל. טוב, עכשיו תסביר לי איך עושים. איך מקדמים את האידיאל? אני מלהיב אותך עכשיו. שאני רוצה שלא יהיה ילד רעיון. הצלחתי לרגש אותך. ואנחנו עכשיו מאוחדים באותו אידיאל ובוערים באותו אידיאל. אתה מחושמל. אז אתה שואל, איך עושים? טוב, בוא נראה, יש כספים, ואחר כך נקנה אוכל, נקנה של אוכל, צריך לחלק. זו הטכניקה איך לממש את האידיאל. אבל אם אין את האידיאל, למה שהוא יעשה את זה? מה הוא חייב? זה האידיאל. אה? האידיאל, זה כולו בשם, ציפית לישועה? יש מגמה של תיקון העולם. העולם לא יישאר כל הזמן ככה, עם רצח ותיאור וכו' וכו'. יהיה עולם טוב פעם. זאת המגמה. אתה מוכן להשתתף על גמר? כן, זה תוכן החיים שלי, אין לי דבר אחר בחיים. איך עושים? סיפור ארוך. עכשיו תתכנס, תתכנס להתבחות, להתמקסע, תריין מזוות, ואין סוף פרטים. כגודל אידיאל, אז גודל המשימות הקטנות הבונות את האידיאל הזה. אבל לא מתחילים הפוך. כאילו אתה אמר, בוא, אני לא רוצה רק להמחיש לך. יבוא אבא שלך יגיד, קוראים לך פעם? יעקב. תרים את הנירה פה, תזיז את הנעל, תביא את הכוס. די, שגעת אותי, כמה? אתה נחמד, אתה לא מדבר ככה גובה שלך. אבל מישהו רק כך. הוא לא לך מיליון פקודות, בסוף אתה מתפוצץ. עכשיו אני אגיד לך משהו, תשמע יעקב, הערב, יום הולדת לאימא. אה, יום הולדת, יופי. נפלא, אתה כבר במוגש. לא צריך להגיד לך כבר. אתה תעשה מיליון פקודות, כי אתה מחושמם למגמה. ומתוך כך אתה עושה בהתלהבות עצומה כל פרטי הפרטים של ההלכה. אבל אי אפשר להפיל עליך מיליארדי פרטים, אתה לא יודע לאן כל זה מוביל. אז אני עושה, למה? כי אני קוזק, אני חייב. אחרי תסחבו אותי בגיהנום, ואם כן אני אקבל פרס מעולם הבא, אני יכול לקרוא. זה קטנותי וילדותי מאוד. אז כביכול אפשר להגיד את זה בגלל שהאידיאל הוא קדם למצוות, כמו בהפעיה שלנו והכל, אז נגיד החלוצים, נגיד אלה שהקימו את המדינה, היה את האידיאל, אז אפשר להגיד שהם הרבה יותר גדולים מחרדים ודתיים שמקיימים מצוות בכל לפי ההלכה, ולהם האידיאל... הבעיה שהם באמת, הם חוו את האידיאל, וכל ספרות הולך להסביר את זה, ולא הבינו איך האידיאל העליון הזה מתבטא בפרטים הקטנים של ההלכה. אבל כביכול, להם את האידיאל. נכון. ולכן יש שם עליי גדול מאוד. לכן הם מחוברים לסוד, כפי שאתה אומר, נשמת הדורייתא. ואינם מבינים איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בהלכה, ולכן הם בעטו בהלכה. מי יותר גדול עלינו? אני לא בא לחלק ציונים, אבל ודאי שזה דבר עליון מאוד, ולכן אנחנו מחוברים. לא לחילוניות חלילה, אלא לציונות. תודה? אז כאילו אצל ה... אצלהם כאילו, הטכניקה הפכה לאידיאל או שבכלל אין אידיאל? הם לא יודעים מה אידיאל. ומכיוון שאין להם אידאל, אז המציאו אידאל חלופי. כלומר, אני פה אוכל קש, בסוף אני אקבל פרס. אבל פה אני אוכל קש. ואז אני לווה עושר מעתיד, שבעתיד אני אקבל מיליון דולר. עכשיו אני אוכל קש. אז אני כבר שמח. זה סתם, זה אילוץ. אתה מאלץ את זה, צריך להיות שמח למעשה, אתה לא שמח. זה גם מה שאנחנו לא חושבים. אנחנו נעשה מצוות, אנחנו נקבל שכר עולם הבא. לא, אנחנו לא חושבים ככה. אז אני לא יודע לך חגיגית שאנחנו לא חושבים ככה. ואני מאמין, ואני מאמין לא שלמה שאחר שתלמד ספר אורות, זה ימחק לחלוטין מהדיסק שלך שאתה יודע. ואתה תהיה בבערה פנימית עצומה יום ולילה. איך קודם ילד שילך איזשהו תואר? מה? איך? אבל זה כאילו שלנו לשאול. אז החידוש של הרב, כי אני לא יודע לך חגיגית שאתה לא ילד. שאתה אדם גדול, אתה אדם סופר גדול, אתה ענק. זה מה שהרב כותב במאמר הדור. דור ענק
אי אפשר לקנות אותו בגרושים. מטומטמים אפשר לקנות אותו בגרושים. וזה פוגע. יאללה עצמך, אתן דוגמה. אדם שהוא מדען, ופתאום הוא מבין שבעוד איזה 18 שעות עומדת להיות פה רעידת אדמה והגג שהולך להתפרץ, 200,000 הרוגים בעיר הזאת. ומכיוון שהוא אדם טוב, הוא אוהב חיים, הוא אוהב אדם. אז הוא מתחוצץ, עמים לשמאל, מביא אוטובוסים והליקופטרים וכו' וכו' וכו', והוא מצליח לרוקן את כל העיר והציל 200,000 איש. אחרי שהוא גמר את הכל, באמת הייתה רעידת אדמה וכו' והציל את כל העיר. בא מישהו, כל הכבוד ממש, כך, 100 שקל. איך הוא ירגיש? פגוע עד עמקי נשמתו. אז ככה האדם שעובד את השם כמו שצריך, אחרי שהוא למד הדורות או את התשובה וכו', הוא אומר לו, תקיים מצוות, תקבל פרס. איך לעזאזל במקום שלך. עצם העשייה הענקית הזו היא ממלאת אותי, אני לא צריך שום דבר אחר. זה נקרא עבודת השם מתוך אהבה. בסדר? הרב כותב, הרב עצמם כותב באות התחייה, שבאיזה בחינה מסוימת הם יותר מתוקנים... הנפש. בנפש. נגיע לכם. טוב, נמשיך. אז אדם כזה, שהוא לא למד פנימיות, או שעוד יותר, הוא חושב שזה נחר הפנימיות, מתנכר לזה. אז יסוד ציפיית הישועה היא אצלו כמו ענף צדדי. האם צריך לצפות? כן, כן צריך. צריך להגיד פעם אחת, אינני מאמין באמונה של מה ביית המשיח. אז הוא אמרתי. דקלרסיה פורמלית, כל בוקר הוא אומר את זה. אם זה פעם מדברים שרים, זה נחמד, קצת רומנטיקה, אני מאמין, נחמד מאוד. אבל תחת זו החיים, היום יומיים, זה לא מה שמעניין אותו. זה לצבור הון. הון כספי והון דתי כדי לקבל פרס. יסוד ציפיית הישועה היא אצלו כמו ענף צדדי שאיננו יכול להתקשר עם עומק הכרת היהדות. מבחינתו זה לא עומק הכרת היהדות. עומק הכרת היהדות זה לדעת את ההלכה, הלכות על בוריין ולהיות מסוגל לעשות פלפולים. זה היהדות. וזה בעצמו הדבר המעיד על חסכון ההבנה שיש בשיטה מעטת הלשת כזו. בשיטה מתה. זה עץ לא לשת. נכון מעט, עומד למוץ. זה מה זה הלשת? מה שעולה מהאמיץ. שעולה בעץ ומרענן, עושה עלים ירוקים וכו'. אז נגיד שיש עץ פה, נראה יפה מאוד. אבל השורשים הפסיקו להזרים לשת לתוך הענפים. הוא נראה חי. עומד למות עוד מעט. יהדות כזו היא תמות. היא לא תחזיק מעמד. כן אידיאל. כמה אפשר להיות קוזק? כמה אפשר לסבול במניעת עינוגים ובמאמץ? ואין שום תמורה. אומרים שיום אחד אחרי שאני אמות להתקבל פרס. מי הלך לקבר וחזר מהם חדשות משם? נראה, אולי. סתמיד, מקונן איזה ספק. אבל אדם אידיאליסט, הוא לא מצפי למשהו אחר. עצם העשייה ממנת אותו. לכן זה מתייבש. עכשיו אומר הרב, אנחנו לא אובססיביים שכל דבר חייבים להסביר על פי רזי תורה. מותר להסביר גם באופן פשוט, זאת אומרת, למה צריך לכבד את ההורים? מה, מי נמר? בשביל הכרת הטוב, תראה, אמא שלך קמה כל לילה, להניק אותך וכולי, לקלח אותך. תכיר אותו רק כשהיא תסתכל. אני מבין. בסדר, מותר להסביר את המצוות גם בצורה רציונלית, בלי להיזקק תמיד לרזי תורה. זה בסדר. אבל להגיד שאין רזי תורה ולהתנכר לזה, זאת קטסטרופה. תראו במילים. לא שוללים אנחנו כל מין ציור והבנה המיוסד על ישרות ורגשי דעה ויראת שמיים באיזו צורה שהיא. כמו למשל הרב שמשון רבל הירש, שכתב ספר שנקרא חורב, שזה טעמי מצוות באופן רציונלי. ספר נחמד, הרבה רעיונות נחמדים. זה בסדר גמור, אומר, בזה אין לי שום בעיה. רק את מה, יש לי בעיה ואני נלחם נגד? את אותו הצד ששיטה כזאת תחפוץ לשלול את הרזים. ואת השפעתם הגדולה על רוח האומה.
כי זהו אסון שאנו חייבים ללחום איתו. צריך מלחמת חורמה נגד הגישה הזו. כמובן, בעצה ובתבונה, בקדושה ובגבורה. לא הולך לבזות על ידי חכמים, או לפגוע בהם חלילה. אבל את התפיסה, כן, צריך לחלות ולהשמיד, שלא יישאר שום זכר. תפיסה כזו שבאה לשלול את הרזים, צריך להמית אותה טוטלית מהנוף הארץ ישראל. כי היא מסכנת את קיומה של האומה. כל האומה עכשיו היא כולה מופעמת מאידאל אדיר, אתה אומר לא, זה קשקוש, זה בסטדי. הורדת את כל הרוח במפרשים, כל התחילה לאומית תמות, שזה גאולתם של ישראל וגאולת כל העולמים. זה סיכום, ולכן חייבים ללחוב נגד זה. זה שהם רוצים להסביר כל מיני דברים באופן פשוט, שטחי, רציונלי, אם זה מתדבר לקיבוצים מסוימים, למה לא, שידבר. זה בסדר גמור. זה ברור? כן. שאומרים.